למדנו שאדם שהניח אדם שהניח פת בתוך הארגז שכל השנה רגילים להניח שם לחם ועכשיו בפסח הוא מוצא שם פת מעופשת והוא מסופק אם זה לחם או מצה אז הגמרא אמרה תולים מן הסתם שזה מצה למה תולים שזה מצה? אז הגמרא אומרת היות הולכים אחרי השימוש האחרון הולכים אחרי השימוש האחרון ומה האדם השתמש מה התשמיש האחרון שהיה פה מצה או לחם? מצה אז אני אומר אז אני אומר בטח זה מצה היית תגיד לי אבל זה מעופש כנראה שהאדם הזה הניח עשה כמה חבילות של מצות הם היו עושים מצות עבות כמו פיתות עשה חבילות של מצות נגיד 10 פיתות של מצות ושם בארגז אכל 9 פיתות את הלחם האחרון השאיר אותו שמה עשה נגלה חדשה שם עליה גם כן אותה אכל עשה נגלה חדשה עליה אז החום של הלחם החדש שהוא מונח על הלחם הישן ועוד פעם נגלה ועוד פעם אז כבר אחרי 3-4 ימים הלחם שבפנים מתעפש מה זה? אפשר להניח הנחה כזאת של דבר של דיורייתא שאולי בן אדם שם 10 פעמים אבל יש לנו כנגד זה שהאדם בדק בליל י"ד ופינה משם את כל החמץ בית בחזקת בדוק הבית בחזקת בדוק זה מה שראינו בדף ד' מן הסתם הוא בדק ואם זוכר שהוא לא בדק לא, כאן אנחנו מדברים שבן אדם בדק יודעים שהוא בדק הבן אדם עצמו מצא את זה או מישהו אחר מצא אם הוא מצא אז הוא יודע מה הוא מצא הוא מצא אבל אם הוא מצא בסדר אבל אם מישהו אחר מסתרחים על זה יבוא נשאל את בעל הבית תגיד לי, בדקת? תגיד לו טלפון פעם לא אמרת מצות עבוד גם פעם לא הייתה פעם גם לא היו יוצאים דרכים רחוקות, משבח אני את העצמנים, היו יושבים בבית. אני נראה מקרה ממש רציני, הייתי מצאת מפה, שהגעתי במודיעין, ופתאום בלילה היה בין הסדר, כאילו מישהו מתחיל לעבוד, מה עשית, איזה מצות הבאת לי? איזה מצות, הבאתי לי כסף, אני לא עושה לזה ביזנס, לא כל עובש לזה. בסוף מסתבר שהיה מישהו אחר שהספיק לזה מצות הקפואות האלה, הפיתות, בגלל שיצא מהקפאה ועזר להקפאה, יצא מהקפאה ודרך מסכן, הוא מיד לסדר, הוא דיבר לי מחול הזה, הוא מחול, אני מדבר בפסח עצמו במוקר, משחרי תן לי לסדר מחודך, אמרתי לו יצא מהקפאה עודש, לא הבאתי לטגסט כאלה הם ממש אם היית בא אליי, אבל אתה כיף היית מקבל מסוד בלי שום בעיה אבל זה מראה שבאמת הם מתאפשים להם אז הגמרא אמרה שמותר לאכול מהלחם הזה, הפת הזה היא לא, זה לא לחם, זה מצה. מה עשה? אז הגמרא אומרת שהולכים בתר בתרה. זה הסברה של הגמרא. הוא לא מתחת לזה כחמץ, זאת אומרת, הם עושים מה שהם רוצים. כן. לא, כי הוא מעופש, לא אפשר לאכול. אפשר גם לאכול, מה הבעיה? לא, כי הוא מעופש, הוא אומר. מוציאים את העובש, את הלחם. כמו שאתה אוכל משהו שאתה ממש רוצה, אתה מוצא אותו ויש עליו קצת לכלוך. זה הסברה שהגמרא אמרה מקודם למעלה. אבל למה לא עשרים את זה מצד ספק דורי? אמרנו שכנגד זה יש פסקת בדיקה, זאת אומרת, של הפעם השלישית והרבה ששואלים. אני הייתי בטל את זה בכל זאת. תגיד, אחרי 9, אני גם מעלה את זה לכל. הלאה, שואלת הגמרא, ומי אזלינן, ומי אזלינן בתר בתרה? שואלת הגמרא, מה? וכי הולכים, זו סברה כל כך חזקה, שהולכים אחרי התשמיש האחרון,
ما اشتمش لها بفوعد بسوف بس جام كان انت عمر كمان شو بسوف يشتمش بمتصا אז אני אומר, בטח זה מצה, זה לא לחם. מהו, מין הזבינה, בתר, באתרה. והתניה, והתניה, תקרא אסכיר, והתניה, רבי יוסי בר יהודה אומר, תיבה שנשתמשו במרות פולין ומרות מעשר. מרות פולין, פולין. מרות מעשר, מעשר. למה? הידיזל בתר באתרה. או, יש לנו ברייתא. מה הדין? בן אדם שמניח את המעות של המעשר שני, בתוך תיבה. מניח את זה בכספת. תיבה שהשתמשו בה, אם יש כספת, שהשתמשו בה גם מעות של חולין וגם מעות של מעשר שני. והגמרא יוצאת מתוך נקודת הנחה שהוא לא ישתמש בבת אחת גם בחולין וגם במעשר שני. אלא לפעמים הוא משתמש במעות של חולין ולפעמים הוא משתמש שם במעות של מעשר שני. לפעמים ככה, לפעמים ככה. הגמרא אומרת, בטח, מן הסתם, שלפני שהוא מניח את המעות של החולי, את המעות של המעשר, אז הוא בודק שאין מעות של החולי. לפני שהוא רואה שאין שמה, לפני שהוא רוצה להשתמש במעות של החולי, הוא בודק שאין שמה מעשר שני. תמיד הוא רואה שאין כלום, ואז הוא מניח את המעות. עכשיו, כתוב תיבה שהשתמשו בה, גם מעות חולי וגם מעות מעשר שני, אז, ועכשיו יש שמה מעות, והוא לא יודע מה זה המעות האלה, מסופק. אז כבר אומרת, בוא נלך אחרי הרוב. מה רוב הרגילות שלך להשתמש בזה? האם בדרך כלל אתה משתמש בזה יותר מעות של חולין, או שפה אתה מניח את המעות של המעשר? שואלת הגמרא, רגע, רגע, אבל עכשיו אתה לימדת אותנו כלל. אתה אמרת שהולכים אחרי התשמיש האחרון. אז אם הולכים אחרי התשמיש האחרון, בוא נבדוק. לא, יש לזה זמנים קבועים? לא זמנים קבועים, זמנים של בן אדם. שאלת בן אדם, מה השתמשת בסוף? בפעם האחרונה, מה שמת פה? מעשר או חולין? ואז אני אקנה, בטח זה על הפעם האחרונה. כמו שפה אתה אומר, שהאדם שמצא פת מעופשת, אתה אומר, היא מותרת. למה? כי היום זה היום יום שלישי של פסח, נכון? יום שלישי של פסח, רביעי של פסח, אז בארגז בני השתמשת ביומיים האחרונים, במצה. אז בטח זה גם מצא. אז גם בתיבה שהוא הניח שם חולין ומעשר שני, אני אגיד שבטח זה חולין. גם לא ייתכן שבן אדם ישים מצות על חמץ. מה? אם זה באותו ארגז, לא ישים מצות שהוא רואה שיש לחם מהמצה, הוא רואה מה יש למטה. בסדר, זה מה שהגמרא אמרה, מן הסתם הוא בדק. וראה שאין שם... הוא מצא עכשיו בדיוק, הוא מצא, אבל יש את זה לו במעות. יש לך שתי דברים, רק שהוא נראה, זה של חולין וזה של ראשי וגם לדברים. יש לך, יש לי שתי חמש, יש לי כל אחד, יש לו אותו דבר. יש קדושה ולזה. גם פה יש פה פיתה, אפשר לשים פיתה חמץ, אפשר לשים פיתה שהיא מצאה. וגם בשני פה, בקסון, טעם לפני כל יומיים, כאילו, יותר תחלופה. מאשר ב... אני אמרתי שגם כאן הגמרא יוצאת מתוך נקודת הנחה שלפני שהוא מניח מעות של מעשר, הוא רואה שאין שם מעות של חולין. פעם בחודש. מה? זה הוא יחליף פעם בחודש. הזמן הוא לא משנה לנו. לא, אתה הולך להגיד. אם אתה אומר שיש סברה שהולכים אחרי פעם האחרונה, אז גם פה, בוא נלך אחרי הפעם האחרונה. אבל פה פחות נדע שהוא... פה יותר נדע... פה פחות נדע שהוא ישכח את השקל, ישכח משהו. למה? כי הרי היית אמור להניף הרבה פעמים. זה לא דבר גדול. זה לא דבר כאילו... מופסה גדולה. וגם זה כמו זאת שהיא חייסת. עוד פעם, אנחנו נכנסים לפרטים. אני הולך... אם אתה תיקח את הסברה, כשהאדם מצא פת מעופשת בתוך הארגז של הלחם, אתה אומר... בטח לפני פסח הוא ניקה. נו, ואז מה? ואז הולכים אחרי התשמיש האחרון. רגע, הולכים אחרי התשמיש האחרון. אז אני אגיד לך גם כן אותו הדבר כאן. לפני שהוא הניח פה מעות של חולין, בטח הוא בדק שאין פה מעות של מעשר שני, כדי שלא יתערבב לו. זה ניקיון. כדי שלא יתערבב. אז זה הניקיון, זה כמו הבדיקת חמץ. זה לא בדיקוי. ועכשיו תשאל אותו, מה האחרון שאין? לא משנה, אבל הוא לא יערבב שם הכסף של חולין ומעשר שני? אבל יש לי חזקה, זה כמו בדיקה? מן הסתם הגמרא הזאת. הגמרא משמעת אחרת. היא בפעם השלישית חוזר. הגמרא יוצאת מתוך נקודת הנחה שהאדם לא מניח מעות מעשר שני ביחד. אין בעיה, בסדר. והוא בדק לפני שהוא הניח מעות של חולין, הוא בדק שאין שם מעשר שני. אז זה כמו בבדיקת חמץ. לפני שהוא שם שם מצות, הוא בודק שאין שם חמץ. אז זה אותו דבר. אותו דבר.
אז פה הולכים אחרי התשמיש האחרון. למה בחול ובמעשר שני לא הולכים אחרי התשמיש האחרון? גם הולכים, לא. לא, מה אומרת? שהולכים אחרי הרוב. אם בדרך כלל אתה רגיל להשתמש בתיבה הזאת חולין, אז מן הסתם הכסף הזה זה חולין. אם אתה רגיל להשתמש יותר מעשר שני, מעשר שני, הולכים אחרי הרוב. למה הולכים אחרי הרוב? למה לא הולכים אחרי השימוש האחרון? לעבור מכאן לכאן, מאשר במצב אחד ולכאן. טוב, אתה רוצה כבר לתרץ, אבל הקושייה מובנת. יופי, בסדר, אז כבר יצאנו, את כבר הגענו... לא, הקושייה מובנת מההתחלה. היה מובן מההתחלה. מה אנחנו מקשיבים? זה קושייה. לפרוח גם הגמרא פורחת, בסדר. נו, לא ניסינו להבין את הקושייה. בסדר. מתרץ את הגמרא שלושה תירוצים. שלושה. תירוץ ראשון, אליהו, אמר רב נחמן בר יצחק. דף זין עמוד א', שש שורות מלמטה. אמר רב נחמן בר יצחק, אך רב מאי עסקינן. יופי. כאן מדובר שהשתמשו חולין ומעשר שני ביחד, והוא לא יודע אם השתמשו... אחד לאחד. לא, לא ביחד ממש. אלא השתמשו בחולין מעשר שני, חולין מעשר שני, אבל הוא לא יודע מה היה בסוף, הוא לא זוכר. אין לו חוזק את האחרון. הולכים אחרי בתרה, אבל הוא לא יודע מה היה בסוף. אז נלך אחרי הרוב. למה שלא נגיד לנו? חשבתי, רציתי להגיד לך על השירותי הרדה של משכח. ואם הרוב גם לפעמים לרוב, יש לו גם... אז בוא נראה אם הרב זביד מתרץ. בכבוד, גמליאל. רב זביד אמר. זביד אמר כגון שהשתמשו בה. ציבורים. ציבורים, ציבורים. יפה מאוד. זה רב זביד. רב זביד אומר, מדובר שהוא ישתמש באותו זמן שיש לו כספת, והוא הניח באותו זמן כיס של מעשר שני, וכיס של סתם כסף שלו, של חולין. אז כאן לא שייך להגיד, נלך בתר בתרה, נלך אחרי הסוף. באותו זמן הוא ישתמש, גם בזה וגם בזה. אז יכול להיות שזה מטבע נפל מהכיס של המעות של המעשר שני, או נפל מהכיס של החולין. הוא לא יודע אחרי רגע מה זה. אז אני שואל אותו רגע, אבל יותר מה הרוב? התורה אמרה, שהולכים אחרי הרוב, אחרי רבים להטות. אז בוא נלך אחרי הרוב. אז למה לא נגיד פה שזה... בוא נגיד שמה. אדם משתמש בתיבה הזאת, בכספת הזאת, הוא שם גם מעות של מעשר שני וגם מעות של חולין, של כסף שלו. עכשיו, באותו זמן, מונח שם גם זה וגם זה. לא שייך להגיד, עכשיו, הוא מצא יותר מאוחר, מצא כמה מטבעות, הוא לא יודע מה זה. מה נגיד? מה השתמשת בסוף? לחולין המעשר שלי. גם וגם. גם וגם השתמשתי. לכן אני אומר, בוא נלך אחרי הרוב. אני שואל אותו, מה אתה מניח שם יותר? מעשר שני או חולין? מה זאת אומרת? רוב המטבע. רוב, כן. רוב של המטבעות. כן. רוב פעמים. רוב פעמים או רוב מטבעות? או זה או זה. אין לי עכשיו שתי צורים. יש לי מצב של טבע. אין לי עכשיו שתי צורים. 100 מטבעות ו-100 מטבעות. מעשר וחולין. שמתי שם, סגרתי, הרמתי, נתתי אותם למישהו אחר, כמו הלך. פתאום אני מסתכל, אני רואה שתי מטבעות. כן. מה אני עושה? אין מה לעשות. עכשיו אין מה לעשות. אני שואל אותה בדרך כלל. מה אתה רגיל להניח פה יותר? לא, אם זה הפעם הראשונה שהוא ישתמש בתיבה, אז אין כאן לא רוב, ואין כאן בתר בתרה, אין כאן מה לעשות. אבל אני שואל... האם התשמיש הקודם שיהיה מחולים, אז אני אלך אחר התשמיש הקודם? מה הרוב? רוב הפעמים שאתה משתמש בתיבה. פעם שנייה שהשתמשתי, שמתי במאה המאה. בתר בתרה, כשאומרים בתר בתרה, הכוונה היא שלפני כן היה פה רק דבר אחד. לפני זה היה לי 100 חולים. והוצאתי אותם. אולי שמתי 100 חולין ו-100 מעשר. אולי? לא. אתה יודע ששמת בו מעשר. עכשיו כן, אבל פעם קודמת היה חולין. אולי, אני חושב את השאלה. השאלה, באיזה מציאות אני אמצא את הפתרון לפי מה שנותנים את הפתרון? אומרים שתלך אחרי הרוב. זה מה שנותנים פה. במציאות הזאת עכשיו, שפעם שנייה ששמתי וזה שמתי 50%, 50%.
אין לי רוב במקרה השני. נכון. את הפעם הקודמת ששם הרוב המלא היה... מה הרוב התשמי שמשתמשים בתיבה הזאת? אז אם פעם שרה השתמשתי בחבולים ועכשיו חצי פעם אחת זה עדיין לא עושה רוב, זה עושה רק בתגבטרה. רוב. רוב הפעמים שמשתמשים בתיבה הזאת. בקיצור, אני צריך להסתבך עם התיבה הזאת רק בשלב מסוים. כן. כמה, אז לא תגיד 100% מהפעמים השתמשתי בחבולים, אבל עושה זה... כי זה פעם, אמנם זה פעם אחת, אבל זה רוב. אבל לא היה רוב. אבל למה? 50% זה פעם ראשונה ופעם שנייה, זהו. אז מה אתה עושה במצב כזה? זה גם לא יכול להיות בטרה ששמת אותו ביחד. בשנה. לפי רוב, הרוב, זאת אומרת, תחשיב. הוא יודע אם זה נקרא רוב, אני לא יודע. יש פתאום אחר? אין פתאום, אם אסור אסור, אני לא יודע. מה הגדר של רוב? כנראה, מספר פעמים, לא מדובר שמצאת מהשק, מדובר מצאת כמטבע. אז זה לא משנה כמה מסמת, עושים 50 סימיה. זה לא משנה, אם זה יכולים או לא יכולים. אלא כן, אתה אומר לי, יש לי שק אחד, ואני שואל רק בשק אחד. אם נמצא 50 זה לא מלא, אם נמצא 100 מלא, אז כן שאני, כאילו. אז אפשר לי כמה שמתי. אם נפלא, יכול לכל אחד גם ב-50, גם ב-100. לא, אבל יש יותר סיכויים שיפול מה-100, ושם ב-50. ברור. ברור, אני נמצא שק יותר גדול. יש יותר מצביעות, יש יותר סיכוי ששם יפול. גם השק יותר גדול. זה משנה. טוב, זה התירוץ השני של רביד, והתירוץ השלישי. גמליאל, תעשה סיום על ה... סוגיה. רב פאפה אמר כגון שהשתכח. בגומה. פאפה אומר, כאן מדובר שמצאנו את המטבע הזה באיזה סדק שם עמוק, בגומה בכלי, בטבע. או באיזה חור שמכניסים את הבורג, מצאנו שם גם כן את, את המטבע. אז זה לא ראייה. גם אם נלך בתר בתרה, ומי אמר שזה מבתרה? יכול להיות שזה מהקמה, מאנטיוכוס. רק לא מצאו את זה. בזמן שהוא בדק, רצה להניח פה מעות של חולין, הוא בדק שאין פה מעשר שני, הוא לא שם לב, כי זה נמצא באיזה חור שם, בתחתית התיבה, הוא לא שם לב. אז לכן, אין כאן את הכלל של בתר בתרה, אבל באמת, בדרך כלל, הכלל הזה שהולכים בתר בתרה הוא כלל נכון, אמת ויציב ונכון וקיים, אין בשום מעין שום ספק. למעשה שלושת התירוצים, גם רב נחמן וגם רב זביד וגם רב פאפה, כולם מסכימים עם ההלכה הזאת, עם ה... שהולכים בתר בתרה. מסכימים עם, עם ההלכה הזאת. הולכים בתר בתרה. מה שפה הברייתא אומרת שלא הולכים בתר בתרה, זה בגלל שלא שייך. למה לא שייך? כל אחד מנסה למצוא משהו אחר. זה אומר, משתמש ביחד, זה אומר בגומה, אבל הכלל הוא כלל נכון. הולכים בתר בתרה. טוב, אנחנו מתחילים סוגיה חדשה בעזרת השם. סוגיה של ברכת בדיקת חמץ. הברכה על בדיקת חמץ. בדרך כלל, בן אדם בודק חמץ. למה בן אדם בודק חמץ? אני אבדוק אם יש לו עבר. לפני פסח. אתה בודק חמץ? מברכים על בדיקת חמץ? כן. מברכים על ביאור חמץ, אבל כשאתה ניגש לבדוק, אתה מברך. זה הביאור. כן, כשאתה ניגש, כשאתה פותח תמר ורוצה לבדוק אם יש שם תולעים או לא, אתה מברך גם כן על בדיקת הפרי. לא. למה? לא. למה אתה בודק חמץ? זה שיהיה לי חמץ בבית. שבגלל שאתה מברך על... למה אתה בודק את התמר? כדי שלא יהיה תולעת. אז תברך על בדיקת תולעים. אנחנו רוצים לברך את החמץ, והבדיקה זה מה... אבל זה מדי... לא מכין, חלק מהבדיקה. מה? לא מכין, חלק מהבדיקה. הבדיקה זה חלק מהמצוא של הבדיקה. זה האמצעי. זה האמצעי. או, יפה מאוד. מה? זה האמצעי. מה האמצעי? הבדיקה זה האמצעי לביאור. לכן לא מברך על משהו האמצעי. אני מברך על... על הביאור עצמו, על התוצאה. על המטרה.
אתם עכשיו מבארים למה מברכים על ביעור ולא למה לא מברכים על בדיקה. אני שואל, למה לא מברכים על בדיקת תולעים? הרי אם מה שצריך לבדוק את החמץ כדי שלא יהיה חמץ בבית, למה לא תברך על בדיקה שלא יהיה תולעים בפרי? כי הרי אם אתה רוצה לאכול את הפרי, אז לא בכלל שיהיה שם תולעים. כי אני רוצה לאכול את הפרי, תאכל? והתורה אמרה ש... על זה אני צריך לברך. מותר לך לאכול תולעים? לא. ואתה בודק... אבל מה פה הדבר שהוא נכון? מה? הבדיקת חמץ יש לי מצווה שלא יהיה לחמץ. נכון? כן. זה המותר, שלא יהיה חמץ. כן. זה מה שאמרת? כן. ובפרי, זה לא המטרה שלא יהיה תולעים, המטרה זה לאכול את הפרי. מצוין. מצוין, זה גם מה שעשי אבא. בסדר, יש פה שלושה, זה מתחלק טוב. תשמרו את הזיכוי, ליום ראשון, בעזרת השם. זה הילולה. יום ראשון בערב, הילולה של הבן איש חיים. ג' ג' זה יום גדול, ראשי תיבות יום גדול. ג' אלול. טוב, בכל פנים, זה לא משנה, אחר כך תעשו חשבון על הרוגל האחים. עכשיו, מה שהגמרא אומרת ככה. התורה ציוותה, אך ביום הראשון תשביתו שעור מבתיכם. כאן התורה ציוותה. אתה צריך לבער את החמץ מרשותך. זה לא שהתורה אומרת, אני מצווה שאתה צריך לבער את התולעים מהתמר. זה לא מעניין אותי שיהיה תולעת. אתה רוצה לאכול? אז תיזהר שלא יהיה תולעים, כי אם תאכל, אז זה איסור. זה ההבדל בין חמץ לבין תולעים בפירות. זה גם שגם לי על אמר. אז הנה, אספתי לכם עוד שותף. להוריד לנו. זה ההבדל בין תולעים לבין חמץ. בחמץ, התורה ציוותה, זה ציווי דאורייתא. אך ביום הראשון תשביתו שעור מבתיכם. התורה אמרה, זה חמץ. אתה צריך, אתה מצווה לבטל את זה, לבער את זה מרשותך. איך אני אבער? תלך תבדוק. אז זה מצווה עליי ללכת לבדוק. אבל בפירות, התורה אמרה לך ללכת לאכול? מי אמר לך לאכול? אתה רוצה לאכול? אל תאכל איסור. אז אתה צריך עכשיו לבער את ה... זה מה שהבן איש חי אומר על הפסוק בפרשה הכתוב. כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך. אז הוא אומר, יש אדם שבשביל מה הוא בונה בית? כי הוא רוצה לקיים מצוות מזוזה. הוא רוצה לקיים מצוות מעקה. הרי בלי שיהיה לו בית, אז לא שייך לעשות מצוות מזוזה. אין לו כתבתם על מזוזות בתיך. הוא לא חייב. אומר, אני רוצה שיהיה לי בית בשביל שאני אעשה מזוזה. ואז אם אני עושה מזוזה, אז כל רגע ורגע אני מקיים מצוות עשה, דאורייתא. יש אדם עושה בית בשביל, רוצה לעשות מעקה, אז כל רגע אני מקיים מצוות, דאורייתא. ועשית מעקה לגגיך. אבל יש אדם, הוא עושה בית. נאמר, יהיה כמו גוי, אני חייב לעשות מזוזה, מה נעשה? אם לא, אנשים יבואו, ישימו יד במזוזה, מה, אין לך מזוזה? יגידו לי את הגוי. אין מה לעשות? טוב, יאללה. אין מה, צריך לבזבז 150 שקל, 180 שקל על מזוזה. או צריך לעשות מעקה, למה? נו מה, הילדים עלולים לי פה למטה. טוב, אין מה לעשות. אבל יש אדם שהוא עושה את המתרום, עושה את הפעולה לא בשביל הבית, עושה את זה בשביל המצווה. היה פעם איזה מישהו ישב בטיש של רבי אהרון מקרלין, רבי אהרון הגדול מקרלין. אז ישב שם איזה חוסיד אחד, איזה חסיד, הוא יושב ורואה את הרבי, שהרבי מקלף תפוח, ואוכל, ומקלף תפוח, ומברך, והוא סיים לברך, אוכל. אז החסיד הזה חושב, ככה אומר, מה ההבדל ביני לבין הרבי? הרבי מקלף תפוח, מברך, ואוכל. גם אני מקלף תפוח, מברך, ואוכל. עכשיו, אצל האדמו"רים, יש את זה בסיפורים שמספרים את זה הרבה, שכנראה הוא הרגיש ככה, רבי אהרון מקרלין נרגיש, אז בדברי התורה שהוא אמר אחרי זה, בטיש, אז הוא אמר, יש אדם שהוא רוצה לאכול תפוח, אבל מי שנהנה מהעולם הזה בלי ברכה,
אז הוא חבר לירבעם בן נבט, כאילו מעל, צריך לברך. לא, מה לא עושה? לברך בורא פרי העץ, גם על הדרך נשלים מהברכות. אבל הוא אומר, יש אדם שהוא רוצה לברך, ברוך אתה השם, בורא פרי העץ, עשית פירות, עשית פירות כל כך טובים. אבל מה, אני מברך, אסור לברך ברכה לבטלה. אז טוב, אין מה לעשות, צריך לאכול תפוח על הדרך. אז הוא אומר, והוא חושב שהוא אותו דבר כמו זה. זה אוכל תפוח, גם זה אוכל תפוח. אבל יש הבדל ביניהם. למה זה אוכל תפוח? כי בא לו. והוא מברך על הדרך. ויש אדם שמברך. אבל מה לעשות? אסור לברך ברכה לבטלה. אז הוא אוכל תפוח, כדי שלא יברך לבטלה. גם יש מישהו שסיבר לנו כמו חצה. בוא נסביר לך שהכל. הבן שלי, הרבה שלי, הוא הלכו לסופר, אז הוא אמר לנו, שאתה לא רוצה לברך על הברכה, אחר כך הוא סתם. יופי. אז בוא נראה מה שהגמרא אומרת. אמר רב יהודה, בכבוד איתמר. אמר רב יהודה. הבודק צריך שיברך. מה יברך? הבודק צריך שיברך. קודם כל, רב יהודה משמיע לנו כאן חידוש. הבודק צריך שיברך. למה הוא משמיע לנו את זה? שלא תחשוב שבודק הוא כמו בודק תולעים, שלא מברך. הוא אומר לך, לא, כאן הבודק צריך שיברך. מה אם מברך? הגמרא תגיד מיד. אבל קודם כל הוא משמיע לך חידוש. בודק צריך לברך. כי יש כאן מצווה בבדיקה. שלא תחשוב שזה הכשר מצווה, זה משהו שמכשיר לך כדי להגיע לליל הסדר כשהבית נקי. לא, אני צריך את הבדיקה הזאת. גם אם שטפת את הבית, אני צריך את הבדיקה. ולכן זה מצווה, מברכים, על כל מצווה מברכים. הלאה, מה אם מברך? מה אם מברך? לא פה פי אמר משמי דרבה, לוואי החמץ. רב אבו אמר משמי דרבה על ביעור חמץ. יופי. כבר רביעה מחלוקת. האם מברכים לבער חמץ או על ביעור חמץ? בלבער כולה על מנוף ליגה. דוודאי. השאלה היא, האם כשאדם מברך על ביעור זה כאילו משהו שהיה פעם ואז זה לא נכון, זה שקר. אתה מברך ברוך אתה השם וכאן מברך העולם של קדשנו תודה וצבאנו על ביעור חמץ, מה שמע? כאילו שפעם ביערת חמץ. מה פתאום? נשמע כמו עובר. אם אתה מברך... זה נשמע כמו עובר. על צבא אותנו על ביעור חמץ. ואתה אומר לבער חמץ, אז מה שמה? הרי כל הברכות כולם, יפה מאוד. לא, במה שאמרת הראשון, כל הברכות, שנייה, אני אגיד את שני הפירושים. שני פירושים, אתה יכול להבין לי. שנייה. הגמרא אומרת, קודם כל, אם אתה מברך ברוך אתה השם לבער חמץ, אז זה ודאי לאבא. והרי יש לנו כלל שהגמרא תגיד אותו לכמן, כל הברכות כולם מברך עליהם, עובר לעשייתן. מה זה עובר לעשייתן? קודם לעשייתן. לפני שאתה עושה, אתה מברך. אין ברכה שמברכים אחרי העשייה. ברכת המצוות. גם בנטילת ידיים. חוץ מטבילה של גוי. חוץ מטבילה. מטבילה של גר. בטבילה של גר. למה? נטילת ידיים זה בניגוד, זה המצווה, לא? יש מחלוקת הראש. אנחנו סומכים על זה. הוא לא יכול לברך כי הוא רב גוי. כי הידיים, בנטילת ידיים, כיוון שהידיים הן עדיין לא נקיות, הניגוב הוא משלים את הניקיון של הידיים, אז אנחנו מברכים אחרי הנטילה, קודם הניגוב. הניגוב הוא לא מעט. לפני כי הראש כותב שלפני הנטילה לא תוכל לברך. למה? כי הידיים עוד לא נקיות, הידיים מזוהמות. אז מה, זה כבוד לברך כשהידיים הן לא נקיות? זה אם אני מברך שהכל. אז לכן... הרי אם מישהו עושה את זה ככה. לכן... תימנים עושים ככה. תימנים? מברכים. מברכים ככה. בישיבה היום כאלה אצלנו שעשו, יש לי בקרוב משפחה שעושה ככה. בסדר, בכל אופן ככה דעת הראש, ועל זה אנחנו סומכים, שאנחנו מברכים על נטילת ידיים, אחרי הנטילה קודם הניגוב. למה? כיוון שלפני הנטילה, אז הראש כותב, הרבה פעמים הידיים הן לא נקיות, אז ברכת המצוות זה לא כבוד לברך כשהידיים הן לא נקיות. לכן תראו בהרבה מצוות, גם לגבי בדיקת חמץ, אז בן ישחי כותב, זה לא בן ישחי, זה עוד
בשחי כן, אבל עוד אחרונים אומרים, ליטול ידיים קודם הבדיקה. למה? אתה מברך עכשיו, אתה הולך לברך את הקדוש ברוך הוא, שהידיים יהיו נקיות. לא, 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 לא כבוד לברך כשהידיים לא נקיות. אז לגבי נטילת ידיים פתרנו. כשאנחנו מברכים, זה עדיין נקרא מברך לפני העשייה. ואתה עדיין לא מנגב. כי לפעמים יש לכלוך בידיים, הלכלוך יורד בניגוב. בנטילה לבד, הלכלוך לא יורד. בברכה שמברכים על הדלקת נרות של שבת, אז שם הסברה של אלה שאומרים לברך להדליק נר של שבת אחרי ההדלקה, קודם הברכה, לברך אחרי הדקה. כן, לברך, להדליק, אחר כך לברך. זה בגלל הסברה שאם אתה תגיד שכנראה להדליק נר של שבת, אז כאילו קיבלת כבר שבת. אז לא תוכל להדליק. זה הסברה. אבל אם לא זה, אז הם אומרים, ורגע, ומה עם המצווה, מה עם הסברה שצריך לברך לפני העשייה? הם אומרים שתעצום עיניים, ומה שהיא פותחת את העיניים אחרי זה, זה כאילו הנה עכשיו היא נהנית מהאור של הנרות, וזה עושה כאילו, כאילו עכשיו היא הדליקה, כאילו. הסברה דחוקה. אבל זה כאילו. ככה בן איש חי כתב, הרבה נשים ככה היו נוהגות, אבל לדעת, יש כאלה שרצו לדקדק גם מלשון מרן, בשולחן ערוך, ברי סנך ג' שגם כן ככה צריך לעשות, אבל מרן הרב עובדיה פוסק, מביא חבילות של ראיות, שהנכון הוא שקודם כל לברך, אחר כך להדליק, כמו כל הברכות. רק לגבי ברכה של גר, שבא להתגייר, אז הוא קודם כל יטבול, ואחר כך יברך. למה? מילה? אני לא יכול להגיד, עכשיו כדי שאני מצוותה וציוונו, מי ציווה אותך? אתה אחת לך כמוסטפה, מה מי ציווה אותך? עוד לא, מה, עוד לא טבלת. תטבול, עכשיו אתה יהודי, עכשיו תגיד עכשיו כדי שאני מצוותה וציוונו, ואומרים לו לטבול עוד הפעם. ככה, על הצד היותר טוב. מה ההבדל באמת, אבל יש מצוות שנקרא שם ברכים, נגיד, להניח תפילין, ויש מצוות על נטילת ידיים, או להדליק מהחנוכה, וכאלה. יש מה ההבדל הביניהם? שני צפילין. זה פה, זה הסוגיה. הנה פה, אנחנו עכשיו... זה על הכל הולך? זה הכלל כאילו למה? זה, הגמרא אמנם פחות עוסקת בזה. יש כאן ראשונים, יש כאן את רבנו תמברי, שכל הראשונים מביאים אותם פה. על המילה, יש לך את הראש, הראש כאן במקום מביא את זה. אנחנו נלמד את הסוגיה, ואחרי שנלמד את הגמרא, נראה מה שאומרים פה על, על הדף, בעזרת השם, בלי נדע. אבל קודם כל אומר את הגמרא. אנחנו ניגשים לברך על ביעור חמץ. אם אתה תברך, אשר קדשנו, לבער חמץ, אז זה כאילו, הנה, עכשיו אני הולך לבער. אבל אם אני אומר, אשר קדשנו, על ביעור חמץ. על המצווה. על, כן, על המצווה, כאילו, שכבר עשיתי אותה, ועכשיו אני מברך. הלשון פה בברכה הוא פחות מילה. פחות מאשר שאני אגיד לבער. לכן אומרת הגמרא, אשר קידשנו לבער חמץ, אז זה ודאי, אף אחד לא חולק, שזה להבא, זה בסדר. כל המחלוקת היא על ביעור. האם זה חוזר רק על לשעבר, או שאני יכול להסתדר על ביעור גם להבא. למה אתה כזה? עכשיו, זכות הדיבור קודם לרונן. רצית לשאול משהו? על ביעור חמץ, אמרת שיש בזה שתי הבנות. אה, כן. על ביעור חמץ, אתה יכול להבין גם שזה עכשיו, אני עושה את זה על ביעור חמץ עכשיו, על ביעור בעבר. נכון, אז זה מה שהגמרא אומרת בדיוק. לבער חמץ, זה ודאי מדוקדק. על ביעור, זה אתה יכול לפרש ככה, אתה יכול לפרש ככה. בזה יש מחלוקת, מחלוקת המוראים. אבל מה, גם לבער? לא מסכים איתו? מסכים איתו, אבל אני לוקח את זה גם ללבער. שמה? שאפשר לפרש לשני הכיוונים. ל? מה לא? ל, זה מה שאתה תגיד, לאבא. ביעור זה ביעור, אבל עושה לי כן למה, זה מתאים כי הוא נוטה לידיים, גם אם הלכה לידיים. כן, אבל כל הרוחות צריך שיהיה להבא, לא לשעבר. לא, אבל זה נושא הפוך. אבל זה נכון. שאמרנו על. נכון, בסדר, אנחנו נראה את הכלל. למה מה הבעיה על? נחשבן את ה... אתה עושה על ביד ואתה חושב שזה על זה... לא, אני חושב שעל זה כאילו... למה?
על מזל. על עכשיו אני עושה על אכילת מצה. על אכילת מצה, איך אתה מראה? לא, אז ראינו כאן מחלוקת, רב פאפה, רב פאפי ורב פאפה. רב פאפי אמר, נשמד רבה לב העיר. ורב פאפה אמר, על ביעור. זה מנה מדרבה. נכון, הם נחלקו בדעתו של רבה. מה רבה אמר? אחד אומר לו, כנראה, אתה נרדמת. אתה אומר לו, לא, אני הקשבתי יותר טוב ממך. טוב, מייטיבה. מייטיבה, ברור, חושב כי נשאר במצוותי מצוונו על המילה. או, ושם הרי, אשר גדשם זאתה מצוונו על המילה, ומה הוא עושה? חקחמל. חקחמל. אתה אומר שעל, אם אומרים על, זה משמע לשעבר. אומר לך, לא, מה? שם אשר גדשם זאתה מצוונו על המילה, והוא הולך למול. הנה, ראיה שעל זה גם להבא. על המצווה. על המצווה, יופי, שהוא הולך לעשות. אבל אי אפשר להבין מהמילה על, אם זה עבר או זה. למה? על המילה, על המילה, אתה יכול להבין. או למול, לא, המילה למול, זה אפשר להבין מהמילה עצמה. אבל בעל עצמו, תמיד תגיד את העל הזה. אבל תלוי מה ההגדרה שלו. כשאתה אומר על למול זה משמע להבא. נכון. על זה לא ביטוי של זמן. אבל... מה? על זה לא ביטוי זמן. נכון, זה מה ש... כשאתה מברך עבר. אני יכול להגיד עבר ובעתיד. אני יכול להגיד את זה גם לעבר וגם לעתיד. על הזה. כמו שאומר על ביעור. בגלל זה לא... זה לא עבר ולא עתיד, זה על המצווה עצמה. זה ממש... זה נכון שעל, מה שאביאל אומר על, זה נכון, שהוא לא מבטא לי זמן. על זה לא גימטריה הפעם. אבל יותר משמע על יש לו משמעות יותר לעבר יותר מאשר ל אני אגיד לך למה אולי על בברכה אני אגיד לך למה כי בשביל להגיד משהו עתיד כמו שהוא אמר אחרי גשם של זמנו לב העיר אתה לא אומר עד או למול נגיד אם אתה רוצה להגיד למול או לעשות משהו בעתיד אתה אומר רק לה לא על על זה. העל הוא מתחבר, הוא מילת קישור למשהו שהוא היה בעבר. אז יש לו? הוא מילת קישור. זה בכלל לא בעבר, זה לא מילת קישור. אני חושב שזה בא על משהו להביא על המצוות. כמו שאני אומר, תשים את הספר הזה על הספר הזה. זה לא, זה אין מחבר בעתיד. זה כשאתה מדבר סתר, אבל בברכה... אבל בברכה אני לא, אין פה שם קשר לעבר בעתיד. זה לא סבבה שם. אני חושב שהעל הזה הוא פשוט על המצווה עצמה. זה מילת קישור למילת עבר. אני מברך על המצווה עצמה. אתה מברך. אני לא מושך את זה בכלל לעבר בעתיד בכלל. כן, אבל כשאני אומר למשל, ברוך אתה השם אשר קדשנו על המילה. מה השמעות יש? הוא ציווה אותנו על המילה. על איזה על מצוות מילה. על איזה מילה שכאילו שעשיתי. כן, אבל אני גם יכול לחשוב... עכשיו, על המילה עכשיו, לא לחשוב את זה ככה, אני יכול... אני יכול. זה לא שעשיתי. אני יכול, מצווה עצמה. זה לא יכול. כי העניין הוא פה על המצווה. אנו מברכים על המצווה. אנחנו מברכים על עשייה בעבר ובעתיד. אנחנו מוכרחים לומר כמו שאתה אומר, למה? כי בפועל איך אנחנו מברכים? זה מה שקורה. אשר קדשנו מצוותיו וציוונו, על המילה. אנחנו לא מברכים אשר קדשנו מצוותיו וציוונו למול. זה מטעם אחר. תלוי מי זה, בעל הבית או... בעל הבית. בעל הבית הוא הולך לקבוע מזוזה. אבל... לא משנה, מזוזה זה חובה של הדר, מי שגר צריך לשים מזוזה.
הוא מברך, אם זה הדייר קובע, אז הוא יברך, אשר קנה את התודה בצבא, הוא לקבוע, מזוזה. למה? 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 נכון, אבל הגמרא אומרת שבעל יש מחלוקת ביניהם. לבאר כולם יודעים. לבאר כולם מסכימים שזה בסדר. יש מחלוקת ביניהם אבל, האם על ביעור זה חוזר גם על להבא או רק לעתיד, לשעבר. אז הגמרא מביאה, הנה, תראה, שאשר קדישנו על המילה, זה משמע להבא. אז הנה, הוא חולק עליו, אומר לו, לא, על הביעור לא טוב, על ביעור חמץ לא טוב. למה על ביעור חמץ לא טוב? מה זה שונה מעל המילה? תרץ את הגמרא, אתם, איך היא נעימה? פייר, בכבוד, שלוש שעות מלמעלה. אולי האחרונה בשורת. מורת שלישית מילה אחרונה. נעימה למול. לא סגד אליו יהיו מהיד. הרי לא מוטל עליו, כאילו אין חובה דווקא שאבי הבן ימול, אלא מוהל, שליח. כלומר, מה הוא יגיד? אשר קדישנו מצוותיו וציוונו למול? מה, מצווה עליך למול? לא מצווה עליך. אבא למול. לא, אבא לא יברך. שואלת הגמרא, אבי הבן, מה יקלה מימר? אבל קודם כל, לפני כן, לפני אבי הבן, המוהל יכול לברך אשר קדישנו מצוותיו וציוונו למול? אבל אבא... למה? רגע, השם ציווה את המוהל למול ילדים? לא. לא. השם ציווה את האבא. אז המוהל לא יכול לברך אשר קדישנו למול. ואם האבא הוא... לכן, המוהל מה יברך? על המילה. שואלת הגמרא, אבי הבן, מה יקלה מימר? מה שאתם שואלים? אבי הבן, מה יקלה מימר? מתרץ את הגמרא. הנה חינם, נכון, אתה צודק, אבי הבן יכול לברך למול. אבל אם אתה צריך לדבר שתי אנשים, יברכו שתי ברכות שונות. זה שתי ברכות. למה, הנה, במזוזה אתה עושה? ואחד יברך ככה, ואחד ככה. במזוזה אתה עושה? מה? מה אני עושה? אני חושב שזה. אם זה מה לברך פה גם, ברך לקרוא המזוזה. בתפילת כלים אתה גם מברך שונים. הלאה. אבל למה שלא נגיד שזה לא... זה מצווה עליו. הלאה, בכבוד. ברוך שם כבר הצלנו על השחיטה. או, הנה רואים גם כן. הוא הולך לשחוט, ומה הוא מברך? על השחיטה. הוא לא אומר אשר קדישנו לשחוט. אתה רואה שעל? כן, מצווה לשחוט את זה. או, התמנמי, יפה, התמנמי. איך היא נעימה? נעימה לשחוט? לא סגד אליו אם הוא שחט? לא סגד אליו אם הוא שחט? מה? הוא לא חייב לשחוט. מי מישהו אומר לך לאכול בשר? אדם מחמבר. אתה לא חייב לאכול בשר. תורה אמרה, לא. תורה אמרה כי צריך לאכול, וזבחת. תורה אמרה שצריך לשחוט. אם אתה רוצה לאכול בשר, אתה צריך לשחוט. זה כמו תולעים. אסור לך לאכול פרי, כי יש בו תולעים. זה הכשר. אדם קרובה נצטרך לבוא, שאלת הגמרא... כיסוי אדם באפר. התורה אמרה, ושחט אדמו בכיסאו באפר. לא, איך מברכים? על כיסוי אדם באפר, מה זה אומר, עבר או עתיד? אנחנו נראה את זה בהמשך, בסדר, זה הכלל. מה, כל הברכות? זה הכלל, אנחנו נראה את הכללים פה, תכף. לא תכף, כבר אין זמן. אבל בעזרת השם, אם מחר נסיים את הסוגיה, אז נראה את הכלל פה, יש כאן שתי שיטות יסודיות, שהראש מביא אותן, ונחשבן, איך מברכים? מצוין. שואלת הגמרא... פסח וקדשים, מה יקרה לבד? הנה חינם, פסח וקדשים. כשבן אדם הרי הולך ומקריב קורבן, הוא חייב לשחוט, יש מצווה לשחוט. שחטו אותו בין הארבעים. אז גם כן, מה יברך? הנה חינם, יברך שם לשחוט. לשחוט את הקורבן, לשחוט קדשים. להלכה? כן, יש מצווה לשחוט. יש ברכה? אבא שמעלה נורא הוא מברך למול? הרמב"ם כותב, כן. הרמב"ם כותב ככה, שיהיה ברכה. מייטיבה, רבי שלמה, שלמה, אין הכי נמי מהגבלה. הנה חינם, צודק. ככה צריך שיהיה. הוא אמר למול? כן. אם הוא אמר, אז אם זה אבי הבן, יברך למול את הבן. יש ברכה
אדם בצד, יש לו את מרחב כן, תהיה גבר, תמון. אז כן, ברכים לבוא לדבר? ככה? יש כאלה שברכים. ככה יש כאלה להלכה למעשה. יש כאלה שלא משנים בנוסח. רגיל, מברכים על המילה. כיוון שגם אם אתה מברך על המילה, אתה יוצא את זה. נופס, נופס, כן. כי דור אחד אף הסרבית שלה. הלאה? לא, יצא טוב. בכבוד, שלמה. נשלים, שאול. מיקי ועושה עולה בעצמו מברך שהגיענו, קיימנו, הגיענו בזמן הזה, נתנון לצאת בו, אומר השם קדשן מוסתם, לצבנו נתיבת מלאב. או, הנה אתה רואה. נתלו לצאת בו, מה הוא מברך? אשר גידי שאלנו על נטילת לולב, אתה לא אומר ליטול לולב. לא זה עושה לולב להטיל. בטח כשקיבור אנחנו מצווים. יופי, כאן אתה הרי מצווה, הוא לקחתם לכם היום הראשון. אז אתה מצווה לקחת לולב, אז יש ברכה. אז לכאורה היית צריך לברך אשר גידי שאלנו ליטול לולב. לא על נטילת לולב. אומרת הגמרא שאני אתם. ראינו דאג בענפק ב... בזמן הרי שהוא הרים את ארבעת המינים, אז זה כבר יצא עין החובה. אבל אנחנו לא עושים ככה. מה תגיד? מה תגיד אם ככה... לפני שהוא הרים את ארבעת המינים. אבל זה אומר נכון. שנייה, אם ככה מה תגיד? אם אתה כבר יצאת, אם הגבעת אותו, אז איך תברך? אז אל תברך בכלל. כבר יצאת עין החובה? לא, לא, לא. כיוון שאתה עדיין צריך לנענע ב... בהלל ובהושענות, אז יש עדיין מצווה. כמו שאתה עדיין צריך לנענע בו, אז יש עדיין מצווה. לא תפילים, לא תפילים. לא, אנחנו מפרידים את הרצות. שזה אנחנו מפרידים אותו. מה? מה אתה ענף? על כל השאלות האלה יש תשובות. בתפילין אנחנו מברכים להניע. לא, לא, אני מדבר איתך אם לא מירך. אז כל עוד התפילין עליו הוא יכול לברך. נכון. כל מצווה שהוא עדיין עושה כבר יכול לברך. נכון. לא, לא מלישיבה סוכה שאתה נראה מלישיבה סוכה. ולא. הלישיבה סוכה. עכשיו, מישהו מה חלה לאכול עכשיו? אתה לא חייב לאכול עכשיו? אולי בקזה את הראשון כן, אבל אתה חלה לאכול. התורה לא אמרה שצריך לאכול בסוכה, התורה אמרה בסוכה תשבו שבעת ימים. אז אנחנו הולכים לישיב בסוכה? כשאנחנו אוכלים. דיברנו על זה, אסי, במוסד בסוכה. אז זה הפנות בה. הסיבה שצריך לברך, יש כאלה שאומרים שצריך לברך. בתחילה יש קבע. חייבו לברך בזמן שיש קבע. למה לברך על ולא לשב בסוכה? כמו שאמרנו על השחיטה. על השחיטה אמרנו בגלל שאין חובה. נכון, גם פה לא חובה לאכול. פה יש חובה, לשבת יש חובה. לא תקנו ברכה. יש מצווה לשבת. מצווה יש כשאתה יושב סתם כאן, גם כשאתה יושב בסוכה יש לך מצווה. כן, זה לא חד סטס. לא הזמן. חכמים, תקנו את הברכה בזמן שאתה יושב. טוב. שואל את הגמרא, אני אמרתי שנחזור, אתה לא מפר לנו. יאחי. יאחי, לצאת בו, יצא בו. לצאת בו? מה זה נטלו לצאת בו? יצא בו מבעלה. יצא בו. הרי מה היית צריך להגיד? נטלו, אם הוא לקח את הלולב, יצא, זהו, יצא את החובה. הרי מה אמרנו? ברגע שהגבעת את הלולב, יצאת את החובה, ולכן מברכים על. אז איך הברית אומרת? נטלו לצאת בו, אומר אשר קידשנו. היה צריך להגיד, נטלו, יצא בו. נטלו, כאילו הרים את הלולב, יצא את הידף הבא, זהו. ולכן אומר אשר קידשנו, על נטילת לולב. אומר את הגמרא, הנה חינמי, אסי. הנה חינמי. משום, דקבעי למית נסייפה. משום דקבעי למית נסייפה, לשב בסוכה. אתה נראה שנה מלצאת בו. זה קטן לסייפה. עושה. עושה סוכה לעצמו, אומר ברוך אתה השם שחיינו וקיימנו וקיימנו לזמן הזה. נכנס לסייפה, אומר ברוך השם שחיינו וקיימנו לשב בסוכה. אז כיוון שבסייפה כתוב העושה סוכה לעצמו, נכנס לשב בה, גם ברי שם אמר נטלו לצאת בו, אבל לא אמר נטלו יצא בו. כי מה היה אומר? נכנס, ישב בסוכה,
נכנס לשב בסוכה, אז כשמשקל נופל על לשון נופל על לשון, נטלו לצאת בו, נכנס לשב בסוכה. אבל הנה חינם, נטלו יצא בו ידי חובה. ברגע שאדם הגביע את ארבעת המינים, אז הוא כבר יצא בזה ידי חובה. אז אולי כמו שאתה אומר, נג'י הדולר מדברים את על אהבה. מה? כשאנחנו אומרים על נג'י הדולר זה באמת כאילו על אהבה. לא שומע. כשאנחנו מברכים על נג'י הדולר, אז זה על אהבה. נכון? כאילו אמרנו שאומרים אהבה. יש משמעות כזאת. מה לך? אז יש משמעות כזאת. ואם הוא לא איבד על אהבה. מה ביור חמץ? ביל חטא, נקרא אסי. ביל חטא על ביור חמץ. טוב, אנחנו נסיים בזה היום. כל השאלות. מה מברכים על, מה מברכים ל, עזרת השם נראה מחר, אנחנו נטפל בסוגיה הזאת.